טוב חבר'ה, מהמקום היפה הזה אנחנו יוצאים הלאה. איך היה? מקום נפלא, באמת מקום. דודי, תודה שאמרת לעצור פה. טיפול הרצה. ברגע, חליף לרבים. גז, אגודל. יותר מאוד, התרגלתי. וככה לעצור לכמה דקות, לנשום אוויר. וואו, שבעים ושתיים. וכמה אמפר? 84. לא, זה 1500 עם מגנטים מוגדלים. ובקר? 3000, ספורט.